תשימו לב, אני פורס לפניכם עכשיו רצועת מילים, שתראו שאנחנו כמעט לא עושים בהם שימוש. המילים נעים, יפה, היה מעניין. המילים האלו העדינות, חוצה. איך היה? מטורף. איך היה חתונה? שואה. כאילו זה... כן? אין דברים כאלה. אחי, אלו, אין דברים כאלה. לא היה... חד פעמי. שיא אמר רבו. הכל זה... כן? הכל זה באיזה מין... הקצנה... תירוף, תירוף. עכשיו, ברגע שכל דבר חווים בצורה של ריבוי, ויכול שזה נכון, אבל יכול שבאמת כל אחד, נגיד בשמחה שלו, הוא צריך לתת איזה רבק מיוחד, איזה משהו שעוד לא היה, כדי שיהיה איזה חוויה מיוחדת. אז לאט לאט אנחנו מפסיקים להרגיש. ורצועה שלמה של מילים, מילים יותר עדינות, איך היה? היה נעים. היה ממש... באתי, היה מעניין, היה שמח. היה שמח. מילה כזאת, אנחנו כאילו, זה רצועת חיים שלמה ש... ירדה לנו מן ה... דיברנו בעבר על עניין הצילום, החוויה של הצילום, מה שפעם פשוט הייתה מגבלה טכנית, היה פילים עם 36 תמונות, אז היית צריך, היית מוגבל, אז כיוון שאתה מוגבל, אז כל תמונה זה התרכזות, ואתה אומר, אין לי הרבה, שיצא טוב, יש איזו ציפייה, מה יצא, ואחרי חודשיים מפתחים ורואים, אז יש איזושהי חוויה. מה שקורה היום, זה שמרוב ש... כל הכל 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 מוצף. אני כבר לא מדבר על זה שכל אחד מצלם, כל אחד מאיתנו נהיה איזה צלם חובב. גם בשמחה, שאתה מביא צלם מקצועי, אז הוא עומד לידך, מצלם לך, ואז הוא זורק לך בסוף החתונה איזה דיסק, או בסוף הבר מצווה, או בת מצווה. הוא אומר לך, טוב, יש פה 1,500 תמונות, אתה צריך לבחור 250, כי זה ההסכם בינינו, שמאיפה נבחר 250, 1,500? מי יש לו זמן עכשיו לשבת 80 שנה מול תמונות ולהתחיל למיין? מה זה הדבר הזה? פעם מצלם, מצלם, היית מקבל. ואז אתה נתקע עם הרבה מאוד דיסקים של הסמכות של הילדים שלך. בסוף הם גם מסרטים. ומאיפה עכשיו יש לך זמן להתחיל לשבת? ואתה אומר, רגע, אבל גם זה יפה וגם זה יפה. וככה הריבוי בעצם מציף אותנו.